למעלה בהרים. העולם שקט ורגוע. טוב, בדרך כלל. שלום, אני היידי. היום תיקח את הילדה לאלפים. היא מעולם לא הייתה בהרים. איך קוראים לך? פיטר. תלמד אותי איך להדליק אש? איזה יופי. ילדה קטנה. בוקר טוב לכן. עם לב גדול. מחפשת את הבית האמיתי שלה. לילה טוב, סבא. לילה טוב, היידי. היידי! מה דעתך לגור בבית גדול ויפה? אני קלרה. איפה היידי? כך לא אוכלים, אדלהייד. הכנסנו ילדה פיראית ולא מחונכת אלינו הביתה. חמודים! המקום שבאת ממנו ודאי שונה מאוד. סבא. הסיפור המיוחד. קלרה לא הייתה מאושרת כל כך באז, כמו שמעולם לא הכרתם. סבא! היידי בת הערים. בקרוב, בבתי הקולנוע.